כן. שפוך בה. שיקוי הכסף. יאללה, איזה מגניב זה. שפוך הרבה, שפוך עוד, למה לא... שנייה, אני רוצה גם מחורה, מפה. כמו לבה, יאללה. זה ריח מסריח כזה. לא מריח כלום. וואי, איזה יופי. כמו לבה. יאללה, כמו... וואי, תשמור טיפה לסוף ואז תעשה ככה את השפריץ באוויר. אולי נשפיץ גם סתם על כל הטיסן. לא, עזוב, סתם זה קצ'מט שלך אותו. יופי זה במצלמה, אתה לא מבין. כן. תשפריץ, זה יהיה כמו הרגש כזה. סתם באוויר כאילו? כן. תעשה, אבל לא אחורה, לא מאחוריך, כן? יאללה, נו. רגע, שנייה, אני רוצה לראות איך הוא נראה, איפה כדאי עוד לשים. רגע, בוא נראה איך זה נראה בחושך. למה להרוס הכל? בוא נשפוך עוד קצת, לא מספיק בולט. זה גם בטח ישתחרר. לא, כבר אין עוד הרבה. סתם להשפריץ, אתה מצלם? כן, תזהר לא להשפריץ על קישת או משהו. נו, בסדר. היא לא צריכה לכבות את האור, רואים אותו דבר. לא ראו כלום במצלמה. טוב, יאללה, בוא נטיס. וואי, זה מפחיד. יאללה. היה ברק? למה ראיתי יותר אור? לא יודע. טוב, סע. וואי, זה קשה. חבי את האור, רחל, חבי. אני מצליח לראות. אם את מדליקה הוא רואה פחות טוב. וואי, איזה מגניב. כאן יעבור קרוב. יש פחות רוח, אז יותר קל לך להטיס מקודם, תעבור קרוב אלינו מאוד, קרוב מאוד. שנייה, קשה. בואו נעבור את הקלנועית. בואו רואים סבבה. איזה מגניב. ציפורים. שנייה, קצת יותר קשה לשלוט בגלסטיק, הייתי נראה. תעשה עבור יותר קרוב. עכשיו תחבי את האור, כי אז הוא רואה פחות טוב. יותר קרוב מזה. כן, יותר משם. יותר קרוב מזה. לא הצלחתי לעקוב אחריו. תעשה כמה תמונות. הרבה יותר כיף לראות את זה בעיניים, דרך